24 שעות לא פשוטות וקשות עוברות עלינו, וליבי עם תושבי העוטף והדרום. ואני רוצה מכאן בתור מאלף כלבים לתת לכם טיפים קטנים איך לעבוד נכון במצבי לחץ המטורפים שנקלענו אליהם ולמציאות העגומה הזאת שנקלענו אליה מאתמול בבוקר, איך לעזור לכם עם הכלבים שלכם לפחות. אז ככה, אתם יודעים, תושבי הדרום, כנראה יש לכם אזעקות כל רגע ומחבלים מחוץ לבתים או בתוך הבתים, לצערי הרב. אבל היריות, המרגמות, הטילים, הרקטות, כל הדברים שיש לכם מחוץ לבית, זה פשוט דבר נורא והיום. אבל הכלבים שלנו לא יודעים מה זה אומר. הם נכנסים לסטרס כי אתם בסטרס וזה מובן, ויש משפחות וילדים. מה שאני רוצה זה מראש לשים על הכלב רצועה וקולר, שיהיה בבית רצועה נשרכת על הכלב, שבמידה ואתם נקלעים לסיטואציה שצריכים לרוץ לממד, לרדת לבניין, למקלט, לאן שצריך ללכת, למקום בטוח, שהכלב יבוא איתכם, אם צריך בכוח להחזיק רצועה ופשוט למשוך אותו ולרוץ איתו. אם יש אופציה להכין נקניקיות לפני זה מראש, שיהיו חתוכות, ופשוט לקחת איתו בהובלה כזאת ובהוואי חיובי וכזה, גם בסדר, עדיף, אבל אם לא נורא, אין ברירה, עדיף מאשר שלא יהיה עליו רצועה, ופתאום בזמן ההזעקה דקה 90 תחפשו רצועות ולחץ, או שתרימו את הכלב בחיבוק, הוא ייכנס עוד יותר לסטרס. אז תיקחו את זה כטיפ חשוב, לנסות להרגיע את הכלב בממד כמה שאפשר, לתת לו אהבה, חום, ביטחון, ולהוציא אותו מהרעד שהוא נמצא בו, אם הוא רועד, אם הוא פוחד, אם הוא מקציף ומרייר, סימני לחץ כאלה ואחרים. זה אולי עכשיו לא הזמן להילוף או לשפה כלבית, אבל אלה דברים שאחרי זה יכולים לבוא לרעתנו בהמשך. אבל כמובן כרגע הכי חשוב זה הבריאות, שנחסל את המחבלים האלה, שנגיע למצב של רוגע שלנו וחיילים לא הרוגים ואזרחים לא הרוגים, ואחרי זה אנחנו נתעסק בשאר הדברים עם הכלבים. זה טיפ קטן, אם אפשר בין לבין להוציא את הכלבים לטיול במקומות, במרכז או משהו. אני בצפון, בחיפה, ומטייל פה עם הכלבה. אמנם אצלנו רגוע, אבל עדיין מלחיץ. אז שיהיה רק בשורות טובות, שבוע טוב, בעזרת השם.